מה שלומכם חברים? מקווה שהכל בסדר אצלכם. אתם זוכרים וידאו שלי לפני, אני חושב, פחות מחודש, אמרתי שאני ממש מפחד ולא מפחד. מפחד על מה שקורה במובן הפוליטי. לא מפחד כי העתיד שלנו הוא לא נמסר, ברוך השם, לפוליטים, אלא נמסר לקדוש ברוך הוא. הוא רק לבדו קובע את העתיד שלנו. אבל בכל זאת, מכיוון שאנחנו חיים בארץ, אנחנו חייבים לדעת מה קורה. אז חברים, אני אומר לכם, הכל מתמוטט, הכל מתפורר, הכל מתמוטט. יש עימות גדול בקרב קבינט הממשלה. הקבינט הביטחוני הכי חשוב, שמעתם על התפטרות גדעון סער שיצא. עכשיו בנימין נתניהו תוקף את גנץ וגנץ תוקף את בנימין נתניהו. ראיתם מה שקרה באו"ם, שארצות הברית עכשיו הופכת להיות גם כן בצד המתנגדים. אז כל הקערה היום, הכל מתהפך, הכל מתפורר. באמת הכל מתפורר, זה מפחיד. האויבים עכשיו רק מחכים, למה ילכו לעסקה? הם לא ילכו לעסקה, סינואר הוא לא אהבל. הוא מחכה, רק הוא צריך לחכות, יחכה שיהיו לנו כבלים בידיים, ושלא נזוז, והכל יהיה אבוד, חס וחלילה, אז יכריז לניצחון. בשביל מה באמת, בשביל מה להילחם? אנחנו נלחמים בינינו, וכל העולם נגדנו. אז כל מה שאני מספר לכם, הוא היה צריך להפחיד אותנו. זה מפחיד מי שהוא לא מאמין, לא בוטח בקדוש ברוך הוא. מאז ומתמיד, העתיד של עם ישראל תמיד בידי הקדוש ברוך הוא. ואת זה לומדים מהמגילה. מי שחושב שהמגילה קוראים אותה רק בפורים, או שחס וחלילה התנ"ך או החומש קוראים אותו רק בימי שבת וחגים, אז חס וחלילה מפחית מערך התורה הקדושה. אלא התורה מלמדת אותנו כל יום דברים בחיים היומיומיים. ומי שלא יודע את זה, אז הוא לא חי את התורה, אז התורה לא מוסרת לו את הטוב שבליבה. במגילה לומדים דבר חשוב מאוד. יש הרבה דברים, מאות דברים לומדים מהמגילה. אבל מה שקשור למה שקורה לנו בימים האחרונים, וביום הזה במיוחד, יום קשה למדינת ישראל. יום קשה, הכל מתהפך, ובפנים הכל מתפורר. זה מפחיד, הולכים חס וחלילה לאיבוד. כתוב במגילה, מה ראתה אסתר להזמין את המן עם אחשוורוש? מה ראתה? אומרים חכמים שהיא עשתה את זה בכוונה. למה היא עשתה את זה בכוונה? מפני שבהתחלה כל היהודים בשושן ובעולם היו סומכים עליה. אומרים, יש לנו אחות בארמון, נשואה למלך, אין על מה לפחד. היא תמיד תגן עלינו, תמיד תהיה מליץ טוב לנו, אז אין לנו על מה להתאמץ בתפילה או בבקשה או להתחנן לקדוש ברוך הוא, מכיוון שיש לנו אלמנט טבעי שיכול להציל אותנו. ובשביל זה בדיוק אסתר ידעה זאת והזמינה את המן. כשהזמינה את המן, כל התקווה שהיה בתוך ליבם של עם ישראל נאבד. וממש התחילו לפחד, להגיד, הנה, מה שחשבנו כאחות, מה שחשבנו כמגן, מזמין את המן, זאת אומרת, היא כבר לא בצדנו, אז לא נשאר לנו אלא אבינו שבשמיים. והוא מיום ההזמנה, מהזמן של ההזמנה, כיוונו את ליבם, כל ליבם, בתחנונים ותפילות, להשתבח שמו לעד מלך מלכי המלכים, שיציל אותם מצרה. אז היום זה אותו דבר.
בוטחים על האמריקאים, בוטחים על האנגלים, בוטחים על זה, בוטחים על זה, לא בוטחים מספיק על הקדוש ברוך הוא. אלה, כל המעצמות הם רק כלים בידי הקדוש ברוך הוא. ומה שרואים עכשיו, שהעזרה שהיינו חושבים, של ארצות הברית ושל המעצמות, תהיה באמת מגן וצינה לנו, רואים שזה ההפך. אז מה יש לנו? מה נשאר לנו לעשות? להתפלל ולהתחנן למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כי רק הוא יכול להציל את עם ישראל מהצרה שבו הוא נמצא. יהיה רצון באמת שכולם יבינו את זה ויפנו את תפילתם אך ורק למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא.